אם אני שואל את עצמי היום, האם הטיול הזה כדאי? גיליתי הזנחה והפקרות ממש פושעת עם הזרמות שפחים, זריקות אשפה. הטיול הזה בעיקר הכעיס אותי. הסיבה שכל הדבר הזה קורה כאן זה פשוט כי אף אחד לא מכיר את המקום, לא אנשים פשוטים כמונו, וגם אפילו לא רשויות לא הכירו את המקום הזה. וגיליתי לא סתם מעיין, גיליתי איזה 8 מעיינות. כן, אני יכול לספר שבעקבות הלחץ הציבורי, הרשויות בעצם קיבלו מהמדינה עכשיו הרבה כסף, 2.5 מיליון ש"ח. שלום חברים, שמי חנונוב כפיר ואתם נמצאים בערוץ היוטיוב שלי. היום אנחנו הגענו לנחל סעדיה ואנחנו נמצאים בחיפה, באזור תעשייה חיפה. לא מעט שמעתי על הנחל הזה דרך כל מיני ערוצי יוטיוב וכל מיני סוקרים, ובסוף החלטתי להגיע לפה. אני כבר אקדים את המאוחר, לפני שהתחלנו לעשות את השוט, עשינו פה הליכה רגלית, לא בדיוק נקי פה כפי שזה מתואר, אבל אנחנו מעט נעשה סקירה מלאה, וכמובן נתעד לכם כל דבר, ואתם בתגובות תאמרו לנו מה אתם חושבים על כך. תודה שאתם איתנו, ממשיכים את הצפייה, תודה. והגענו כאן לסוג של מבוא סתום, שזה למעשה, שימו לב, פה יש, לא יודע, מפעל, אתר בנייה כלשהו, אנחנו נמצאים פה על קרקעות שהן קרקעות אפר. ובמקביל גיליתי הזנחה והפקרות ממש פושעת. חברים, אז תסתכלו, את הריח אני לא יודע לתאר לכם עוד. אני לא רואה פה גישה ואופציות לטיול עם ילדים קטנים, מכיוון שאת כל הדרך שעברנו זה דרך שיחים, זו דרך מאוד צפופה. אני לא חושב שילדים קטנים התלהבו מהעניין הזה. ובעיקר באנו לכאן בעקבות נימפות. ראינו את הכלובים שהשאירו לנימפות, אבל לא מצאנו שום נימפה, אבל תראו מה מצאנו, מצאנו פה דבר מוזר, צדפה, יכול להיות שזה הגיע עם החומרי בנייה שמספקים לפה, אבל חברים, צערי הרב, אני מבין שיש רצון של הרבה אנשים ככל הנראה בשימור של הנחל, אני בשלב הזה לא רואה הצלחות, יכול להיות שאין מספיק כוחות, אין מספיק שיתוף פעולה, נחל הוא באמת יפה, אבל הוא לגמרי מזוהם. אני חייב להיות כן עם עצמי ואיתכם, הוא מזוהם. אני לא הייתי מגדיר את הנחל הזה כאזור טיולים שניתן לטייל פה. גיחה אחת, שתיים, כן, לצלם. ואם אתם זוכרים, אני צלם, לא מצאתי דבר מה פה, אבל ממשיכים בסקירה, ממשיכים בהסתובבות, וכמובן אראה לכם את כל מה שאנחנו פוגשים פה, חברים. חברים, תשימו לב עד כמה הנחל מזוהם. לרוב שהוא מזוהם, מים פה החליפו צבעים. אני לא יודע עד כמה ניתן להמחיש את זה בווידאו, אבל ממש רואים דרך המים הרבה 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 מאוד לכלוך. למעשה אנחנו ממשיכים, אנחנו לא יודע איך להראות לכם, אבל אנחנו הולכים פה על
בתוך אתר בנייה. בואו תסתכלו. אני לא יודעת כמה זה ממחיש. לא, זה בהחלט לא מתאים לטיול שאפשר להגדיר אותו, טיול משפחה. גם לא טיול הרפתקה, זה נחמד. אבל לצערי הרב, עיריית חיפה צריכים להזיז את עצמם טיפה יותר, כדי שהדברים מהסוג הזה לא יהיו פה. את כל התינופת הזו ואת כל הזבל הזו, את כל הערי זבל, שימו לב פה. זה מאוד מרגיז אותי שאני רואה את זה. כי ארצנו כל כך קטנה, עם משאבים כל כך מטורפים, עם כל כך שרים מאותרים במדינת ישראל, פה מרחק של קילומטר, הם לא יכולים לסדר את זה, תסתכלו. מאוד מרגיז ומצער. תסתכלו למעשה. האם ניתן לקרוא לזה אזור תיירות? ממש לא. תסתכלו על העניין הזה. ממש לא. עיריית חיפה, מדינת ישראל, תתעוררו טיפה. תסתכלו. איך אפשר בכלל לעבור פה בלי ליפול ולשבור ראש? חלק כל כך קטן בנער הזה, ואתם לא מצליחים לדאוג שהאזור הזה נקי ושמור. הכמות הלכלוך והטינופית פה היא פשוט מטרידה. כן, ואנחנו במדינת ישראל. מוזר מאוד. אני מסתובב המון, אז יש לי מה להשוות. צערי הרב. זה מה שקורה לאורך הנחל, וכך הוא מסתיים למעשה. תסתכלו. תסתכלו על כמויות הלכלוכים. תסתכלו על הסביבה הזו. תסתכלו פה. איך עיריית חיפה מבלבלת את הביצים. שימו לב. אי אפשר להגדיר את המקום הזה בטוח לטיולים. כלומר, זה לא מקום שאפשר לבוא לפה עם ילדים ולהראות להם דבר משהו ניתן להתגאות בו. רחוק מזה. יכול להיות שהרצון של לא מעט אנשים הוא נכון. הם מאוד נכון, אבל ככל הנראה, כמו שאמרתי, אין להם מספיק כוחות בשביל לקדם את הרצון שלהם ולעשות את הנחל הזה יפה. הנה, תסתכלו, זו הדרך שצריך לעבור בכל הטיול הזה. אתה צריך להשתדל לא לשבור את הראש. ולמעשה, אין לאן להמשיך פה, לא יודע, אולי במטוס, כן? ברגל בטוח לא, בטוח לא עם ילדים. אבל אני רוצה שתרשמו בתגובות שלכם, לא רק החיפאים, בכלל, כלל הציבור, מה אתם חושבים על בזבוז משאבים או על חוסר השקעה במשאבים, ולמה נחל במרכז חיפה, שזו הפנינה של מדינת ישראל, צריך לראות כמו פח השפעה במדינה עולם שלישית. אני לא חושב שהרבה אנשים שיש להם יוזמה לשמור על הנחל הזה, וזה אנשים כמוני, אני לא חושב שהם יצליחו בלי ש... בעלי החלטות בעצם יכניסו יד לכיסם ויסדרו את זה. שימו לב, לאן להמשיך פה? לאיזה מקום? לאיזה מקום להמשיך פה? לא שילוט אזהרות, לא כלום. כל השלטוני, כל השלטים שראינו בדרך, שלטי מסלול, זה ככל הנראה שמו אנשים פרטיים כמוני. זו לא יוזמה מדינית וזה גם לא יוזמה מוניציפלית מקומית. מעניין אם מתחם העירייה בחיפה נראה ככה, לא נראה לי, לא נראה לי. אז תשקיעו פחות כסף בלשכות שלכם, תשקיעו כסף לפה כדי שאנשים יגיעו ויהנו מהטבע. ממשיכים. חברים, אז
תסתכלו. את הריח אני לא יודע לתאר לכם אותו, אבל בואו נעשה מהסרטון הזה סרטון תחקיר, סרטון תגובות, אולי גם עיריית חיפה יחליטו להגיב ולומר משהו. איך משאבים כל כך מטורפים שניתנים לעיר ששמה חיפה, שהיא לא מצליחה להשקיע מעט משאבים פה, כדי שאנשים כמוני, אנשים עם משפחות, יוכלו לעבור כאן, לטייל כאן. אז אני והצלם שלי הלכנו פה על ג'בלאות עם כמה פעמים נפילות, אבל תחשבו לעצמכם שתבוא לי כאן משפחה שהיא למעשה לא תוכל ליהנות מהעניין הזה. לשבור רגל וראש כן, אבל ליהנות לא. אז עיריית חיפה נכבדים, בטוח שלא תתקשרו אליי, כן, אבל אולי בתגובה שלכם תגיבו. אז חברים, תגובות, שיתופים, ובוא נזיז אותם מהנקודה המתה הזו כדי שיתייחסו לכל מה שאמור להישאר לילדים שלנו כנכס הולך ונעלם פה. ואני אגיד לכם, את נימפות לא מצאנו פה. מצאנו פה ניסיון של אנשים לשמור על נימפות, כלובים, מצאנו כלובים, לא מצאנו הצלחות, ככל הנראה כל כך מזוהם פה הכל שנימפות החליטו שזה לא מתאים להם. אז חבר'ה, ממשיכים. אני חנון אוף כפיר ואני חותם על כל מה שאני רואה פה. ממתין לתגובה של עיריית חיפה. תודה. חברים, הכי מוזר, אני כל הדרך פה מסתובב וכועס, ואת מי אנחנו פוגשים? את אריק דרובוק. למעשה הוא הבחור שנלחם על חייו של נחל הזה, ואלוהים שולח לו אותו פה, והוא גם מסכים לשוחח איתנו. אז אריק, ספר לנו את מה שאנחנו לא יודעים ואת כל הדרך שאתה עובר עם הסיפור הזה. אז אני באמת, קוראים לי אריק, אני בן 33 כאן מנשר, ממש ממש קרוב, גר כאן כל החיים. כל החיים שלי, איכשהו הנחל הזה הוסתר ממני בצורה כזו או אחרת, ובחיים שלי לא שמעתי או הכרתי אותו. בתקופת הקורונה היה כאן איזשהו, היה סגר בכל המדינה, ואני חיפשתי מקומות מעניינים טייל בהם. מצאתי איזושהי מפה ישנה, והיה שם סימון של נביאה בצומת הצ'ק פוסט, צומת מאוד מוכרת באזור. אז הלכתי, זה סקרן אותי מאוד, וגיליתי מעיין. אמרתי, אוקיי, לאן הולכים כל המים האלה? עשיתי כאן טיול בכל המרחב הזה, וגיליתי לא סתם מעיין, גיליתי איזה 8 מעיינות, נחל איתן, מים צלולים נקיים, ובמקביל גיליתי הזנחה והפקרות ממש פושעת עם הזרמות שפכים, זריקות אשפה. אתם יכולים לראות כאן סביבנו כמו איזשהו אתר בנייה קטן שנמצא, כן, ממש בצמוד לנחל. צילמנו את זה, כן. והתחלתי לדווח לרשויות. עברה סך הכל שנה כשהם רק מורחים אותי, מעבירים אותי מאחד לשני, מגוף לגוף לגוף. עד שהבנתי שבעצם הבעיה העיקרית של המקום הזה כאן זה שבעצם אף אחד לא מכיר אותו. אף אחד לא מכיר אותו וזה מאפשר לכל הרשויות להרוס אותו. אז פתחתי קבוצת פייסבוק, מצילים את נחל סעדיה. חבר'ה, תרשמו, מצילים את נחל סעדיה, זה קבוצת פייסבוק, תלכו לשם. בהחלט, אנחנו בעצם קבוצה שהיום אנחנו כבר קרוב ל-10,000 איש, אבל בהתחלה זה, אני ניסיתי לצרף אנשים למאבק, והיום באמת אנחנו התארגנות של 10,000 איש, אנחנו לא ארגון, אנחנו לא עמותה, אנחנו פשוט קבוצת אנשים שכל אחד עושה את המקסימום שהוא יכול. הנה גם אתם הגעתם לכאן מיוזמתכם אפילו, ועשיתם פה סיור, אז בעצם כל אחד עושה את המעט שהוא יכול, והצלחנו להגיע להישגים מאוד מאוד גדולים. הסיבה שכל הדבר הזה קורה כאן זה פשוט כי אף אחד לא מכיר את המקום, לא אנשים פשוטים כמונו, וגם אפילו לא רשויות לא הכירו את המקום הזה. נחל סעדיה לא מופיע על המפה, כן, כמו גוגל מפס, הוא לא מופיע נכון. הוא לא הופיע יותר נכון בכל מיני עמודי טיולים או באיזה שהם בלוגרים של טיולים. ולקח לי הרבה זמן, לקח לי איזשהו שנה שאני פונה לרשויות, הרשויות מנפנפות אותי, מעבירות האחריות למישהו אחר. והמסקנה שלי הייתה זה שאם אני רוצה להציל את המקום הזה, אני חייב קודם כל שהציבור ידע ויכיר את המקום הזה. פתחתי קבוצת פייסבוק שנקראת מצילים את נחל סעדיה. חברים, מצילים את נחל סעדיה, קבוצת פייסבוק. תצטרפו לקבוצה הזו ותשתפו אותה, תשתפו אותו עד כמה שניתן, וגם אנחנו, כערוץ אנחנו, נעשה את זה בשיתוף פעולה. בוא נרעיד ובוא כולנו נצטרף לקבוצה הזו, זה חשוב מאוד. בהחלט, בהחלט. אז הקבוצה התחילה כקבוצה קטנה, עשרות, מאות אנשים, היום אנחנו קרוב ל-10,000 איש, שבאמת כל מה שאנחנו עושים ומנסים, כל אחד ביכולתו, בסוף אנחנו לא עמותה,
אנחנו לא איזשהו גוף כן. כזה או אחר, אנחנו התארגנות ציבורית, כל אחד עושה את המקסימום שהוא יכול בשביל נחל סעדיה, ובאמת יש הצלחות, יש הישגים, אבל עדיין הדרך עוד ארוכה, ובגלל זה חשוב שיצטרפו עוד אנשים ויבואו ויעזרו לנו כאן. בסוף עד היום הרשויות בשטח לא עושות כלום, מי שעושה בשטח זה אנשים פרטיים. זה הציבור. כן, אני יכול לספר שבעקבות הלחץ הציבורי, הרשויות בעצם קיבלו מהמדינה עכשיו הרבה כסף, 2.5 מיליון שח, בשביל לטפל בחלק מהמפגעים, בשביל לשקם. אנחנו נקווה שהם לא יזרקו את הכסף הזה לפח. אני בתחושה שלי, כמו שאני מכיר את הרשויות, ברגע שרש תקשורתי ירד, נכון. זה ייעלם. אז אני אומר לך, אני את הסרטון הזה בערוץ יוטיוב שלי, לא רק ששם אותו בפרונט, אני גם שם עליו תקציב ממומן, אני מוציא מדהים, אותו מדהים. קדימה. ואם חבר'ה בעיריית ירושלים, בעיריית חיפה, סליחה, הולכים להתעלם מאיתנו ולבזבז את המשאבים, את אותם מעט 2 מיליון שקל, וזה מעט, אני מאמין שראש לשכת עיריית חיפה, הוא יכול להגיד לעצמו ששתי מיליון שקל זה ככל הנראה קפה השנתי שלהם. אז תעשו את זה פה, כי יש פה למעשה יוזמות של אנשים פרטיים, ללא מטרת רווח, מזמנם הפנו עושים משהו, ובסוף לילדים שלנו לא יפה להתאהל, אנחנו מדינה מאוד מתקדמת. כך אנחנו אומרים, טילים אנחנו שולחים לאיראן לדעתי, לא לאנשו, אז פה קצת, תעשו משהו. תשמע, אני מודה לך. תודה רבה לכם. אני מתרגש בלפגוש אותך פה סתם. תודה רבה לכם. אני מבטיח לך שיתוף פעולה לחלוטין. וגם את הקבוצת פייסבוק שלה, את הלינק שלך, אנחנו נשתול אותו בערוץ היוטיוב שלנו. מדהים, מדהים. ונדחוף אותו קדימה. מתי שתרצו סיור כאן בכל המרחב, באמת. לגמרי, אני זכיתי לפגוש אותך, באמת. שוב, המון תודה. המון תודה, כפיר.